אז מה שמאנשים קאנטרה פיפי, היום אנחנו עומדים להמשיך את סדרת המיינקראפט שלנו, פרק שני. אם אתם שואלים למה זה לא פרק רביעי, לדעתי משהו שהיה אמור להיות פרק שלוש, הסברתי שהכל נהרס. אז עשיתי כמה דברים, הלכתי למיינינג, ואז נתקעתי, אז... וכאילו, לפני שהלכתי, כאילו, ראיתי, ואז ראיתי אנדרמן. זה היה בלילה. עכשיו, אנדרמן, הוא רוצה להרוג אותי, כי בטעות, הסתכלתי לו בעיניים, הרגתי אותו, קיבלתי אנדר פרל, חזרתי. עכשיו, אני רואה שם איירון, אז אני רוצה לקפוץ אליו. אוו, אבוי לי מנענו אפילו. פעלתי כמעט ללבה. איך לא הרד לי דמג'ה? עכשיו אני תקוע פה עוד פעם. ולא נראה שנמצא אנדרמן. יש לי לכאן ירידה סודית. אבל... אני לא מוצא אותה. היא אמורה להיות איפשהו בכיוון הזה, כאילו איפשהו כאן. טוב, לא נראה שיציאה תבוא, אז... לא כאן. אולי כדאי לעשות יציאה חדשה. או שפשוט נטפס. אמרתי, פשוט נטפס. או שפשוט נטפס. וגם נזכר את דברים על הדרך. או, אני יכול לעשות כאן פרקור. עומד לי לגמר לי הסטורם פיקקס. יש גם איירון. רק לי נלבש שראיתי איירון. אין לי... אני ממש רעב, אז אני צריך ללכת לבית ולחמם אוכל. או, כמה פחם. יש לי מלא פחם עליי, גם בתנור. בתנור יש את זה 10. נמשיך במסע הטיפוס. אה, לא, לא, אני רוצה גרנית. אני ממש רוצה את זה, להמשיך לבנות את הבית. יש לי קצת אדמה עליי. וכמעט הגענו. בואו. מה זה? כמעט הגענו לכאן, בשביל זה נפלתי. לא, אל תגידו לו שזה נפל. כן, זה נפל. אני לא עומד ללכת להביא את זה. וואי, אם הייתי נופל עכשיו. אוי, אם הייתי נופל עכשיו.
לא, אין מספיק כדי לעלות. אחרי זה אני אראה לכם איפה. אחרי זה אני אראה לכם איפה הכניסה הסודית שלי. אבל קודם אני צריך לאכול משהו. גם עשיתי לי בוטוטים ליד הבית. זה לא היה אמור להיות חור בשביל כבשות. אני לא תמיד שם אותי על שיפט. טוב, החלטתי להגן פה דברים לסיפור הבית. גרנית. איך שלא קוראים לזה. קאבלסטון. אני אחמם עכשיו. קודם אני אחמם אוכל לרעלי. טוב. מה? למה יש לי שישי? נכון, יצרתי מלא טורץ'. נשים את זה בטבעה. בואו נשים לנו קצת כלים. ונמלא את השטויות שלנו בשטויות. אני רוצה להתחיל לעשות צמחים. אז בואו ניקח את כל ה... את כל ה-seeds שיש לנו ונתחיל לעשות. שנייה, מה יש לי? קרוקק? שנייה, מה זה? קרוקוה? בינז ומלון. דווקא אני אוהב מלון. טוב, שנייה, אנחנו צריכים רואו או הו. ודרך אגב, ראיתי פה עוד מיינים ליד הבית. עוד כאילו קייב כזאת. אני אראה לכם. שנייה, אני רק יש לי. שנייה, אז אני אכין לי יום ויראה לכם. בואו נכין עץ, כי לא נראה לי שאני אומר להשתמש בזה הרבה. מה, למה? מלון. המלונים נראה לי אני לא אעשה כל כך קרובים. זה מספיק לי בול. זה לבישול. טוב, צריך לישון. כשאני קם אני מראה לכם. הנה. מה שהכי מבולבל זה שצריך ללחוץ על החלק העליון של המיטה. לא כאן, אלא כאן. כאילו, כאן ללחוץ, לא כאן. משהו כאן ביער. הנה זה דווקא עם הרבה יותר גדול. כמעט ונפלתי. אם הייתי נופל. שם קריפר. וואי, אני חייב את זה, אני חייב להרוג אותו.
טוב, אז קיבלתי לפחות כזה. אני אוכל שיצ'י. למה אני אוכל כזה? נו, אין כאן איזה. הנה. אני צריך להתקן נראה לי מאיפה עולים. נו, די עם האוטו ג'אמפ. אני מקבל הרבה מכות בראש, אבל זה בסדר. רגע. תגידי לי, איך לא ראיתי את זה? מתפק את הראש שלי, אבל זה לא משנה. אני מתכנן בפרק הבא להוריד את כל העצים האלה כאן, ואז יהיה לי הרבה יותר שטח. טוב, בוא נלך לעשות. את הדרך הכי קלה, רוצים לראות מה הדרך הכי קלה להציג את עצמכי חיטה? ככה. לא יודע, אולי זאת הדרך היחידה אפילו. זה היה המים האחרון שלי. אוי צ'י, נראה לי שכחתי לחמם את הבשר. רגע, מה עשיתי כאן? איירון, ובשר אני אקח. וואי, כמה אוכל יש לי. אני יכול להכין שריון ברזל. לא נכנסתי אני לא חושב שאני עושה לך ארמר. תנור. לא, היה לי יותר מ-46 פחם. נראה לי אולי... נלך קצת לחקור את המיינינג השני ונאסוף על הדרך עוד חומרים הבית. שנייה, נלך עם... מה זה שם? אז הם מקרים את הקריפר האלה, הקריפרים האלה, עם הדבר הכחול הזה מי שעושה אותם יותר חזקים, אז חשבתי שראיתי אחד כזה. מה? חשבתי שהם לא אמורים לעשות שום. תודה לך, קריפר, יש כאן... מה זה? רק אני רואה את זה? בוא נע... בוא ניכנס לשם. טוב, אולי נעשה את הירידה הסודית? יופי, עכשיו אני תקוע כאן. לא יודע למה אכלתי את הזבל הזה שהזומבי זורק.
אני רוצה גם לקחת את הצמר, לעשות שטיחים. כי בינינו, גם אם את הכפולה זה עושה, אני לא רוצה לעשות את זה. טוב, מה נעשה? בוא נתחיל לבנות את הבית. אז לפני שמתחילים, אני רוצה להפוך את כל הרעיון שיש לי לבלוקים. שלושה בלוקים. טוב, יש לי עוד חמש איירון. איזה שטויות אנחנו יכולים לעשות עם חמש איירון? הכינו איזה עוגיות. אין וילה. טוב, לא נראה, אני צריך אין וילה, כי אין לי עוד כישופים. אוי, אני לא רוצה שתיים כאלה. בוא נכין טראפד שסט. אמרות שטראפד שסט זה הרבה יותר מעולים. טוב, שנייה, וזה שסט. לא, אני צריך טראפד שסט. וזה שסט. הנה. למה יש לה? צריך תיבה רגילה. חשבתי פשוט לקחו תיבה ושמים בתוך התא המקל הזה. צ'סט, יש לנו טראפד, צ'סט, חברים. טראפד, צ'סט. אני חושב רק עם הפתח אפשר לפתוח את זה. לא הבנתי מה הקטע של הטראפד שסט. שום, לא יודע. נעשה. שנייה, אני צריך לקרוא קצת על הטראפד שסט. אני יודע מה הכוח שלה. כוח. היא פשוט מפרידה, מפרידה. כאילו שנגיד שאתם שמים תיבה ליד תיבה, אז היא עוברת ללארג' צ'סט. אבל כשאתם שמים תיבה וטראפד, וטראפד תיבה, אני אקרא את זה כי אמרתי את התיבה, כי אמרתי במקום צ'סט תיבה, אז זה לא מחפר, אז זה סתם בזבוז. יש לנו הרבה אוכל שמוכן. משלתי את זה עם מפתח ומגניב כזה, אבל לא. טוב, בוא נכניס שנייה את זה, אני רוצה לבר. שנייה, כמה צריך בשביל דלת? יופי, עוד בלוקים. יש לנו דלתות. מה עדיף לי מבפנים ובחוץ? יש לי רעיון. זאת תהיה דלת שפותחים אותה מבפנים
מבחוץ, ואחרת היא הדלת שפותחים אותה מבפנים. טוב, בוא נלך לישון, ונראה לי שכאן נגמר הפרק. אם אתם רוצים עוד פרק, אל תשכחו לתת בלייק, להירשם לערוץ, וכמובן ללחוץ על כפתור הפעמון. אם אתם רוצים שאני אעשה את הבית שלי יותר יפה, תעשו את זה. אם אתם לא רוצים, תעשו את זה. כאילו, אם אתם... בטח לא הבנתם. אז אם אתם רוצים שאני אעשה את הבית שלי יותר יפה, תעשו סאב ולייק וכל הדברים. אם אתם לא רוצים שאני אעשה אותו יפה, עדיין תעשו סאב ולייק וכל הדברים. טוב, ביי ביי.